תקשיבו, חפשו ביוטיוב ברכת קלה, זה הדבר הכי מצחיק שיש. אתם יודעים מה זה ברכת קלה? שהקלה רגע לפני שהיא נכנסת לחופה, יש הקלטה שהיא עשתה מראש. אלוקים שבשמיים, אני הילה, ניצבת מולך, נרגשת מהמעמד, מלאה בחמלה, עתירה בסידן, עשירה בברזל. גם כל שלוש מילים היא בוכה את החיים שלה. ברגע קדוש זה, מול בחיר ליבי, גבר לפחמימות ולחלבונים. גם ממציאות פתגמים תנכיים. ויקחהו לאישה, וישאהו על כפיה. חמש שנים אחרי אתן רואות את הסרטון הזה, בחיר ליבי עלק, ברירת מחדל. מני עבורי. מכירים שאתה בטעות פולט כללה בבית ליד הילדים שלך? אך, מי שם לגו באמבטיה? אמ, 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 אמ. ואשתך ישר, Don't say motherfucker near the children. עוד שנייה, היא גם עושה לך סיבוב. רוצים לדעת מניין האנגלית שלי? מהכללות של בעלי באמבטיה. וכשהיא באמבטיה, המחר שלך בסכנה. אני אסביר. כשהיא מתקלחת, לא עובר לה בראש כמה כיף לי, הזמן שלי לעצמי, סוף כל סוף. לא! המים חממים לה את המוח. ויוצרים אצלה במוח תהליך קוגניטיבי כזה, שכל מה שמעסיק אותה זה איזה סידורים יש לארגן, מה למחר יש לתפעל, ואיך הכל עליך נופל. אז היא יוצאת מהמקלחת והיא רואה אותך, היא מפעילה אותך לפי זמנים. מאמי, מחר ב-8 תשים את הילדה בגן, כי ב-8:15 יש לתור לופא ומקבלת שעה 9, ב-3 אני אצא לספר, אל תשכח, כי ב-7 יש לנו אירוע. הגבר שומע רק את הסוף. עד 7, אלוהים גדול. תודה. יש שיחות טלפון שלא באות לנו טוב בכלל? מני עוזרי שלו, מדברת גאולה, מזרחי, תפחות. לגבי המשכנתא, איפה אני תופסת אותך? אמרתי לה, בביצים. בכלל, בטלפון, כמה אתן דרמטיות, מה זה? מתקשרת אליך, מאמי, איפה אתה? מה קרה? איפה אתה? מה קרה, חיים שלי? אני לא מצליחה לפתוח